הטיפ של היום הוא כיצד להיות מאושרים. בראש ובראשונה, תנסו למצוא מקום עבודה שתהיו מאושרים לעבוד בעבודה הזאת, גם אם השכר יהיה נמוך יותר מעבודה אחרת. הדבר השני הוא להיות תמיד עסוק גם בתחביבים. והדבר השלישי, שהוא בעצם אמור להיות הראשון, להתנדב ולתרום לקהילה. כאשר תעשו את זה, אתם תראו איזה אושר תחוו אתם בתור התורמים, הרבה יותר מאשר הנתרמים. שיהיה לכם רק טוב והצלחה במעשיכם, ושתהיה לכם נתינה ללא תנאי, ותממשו את המשפט הכי חשוב, ואהבת לרעך כמוך.